להסביר, תן לי להזכיר, תן לי את הגלגל להחזיר, תן לי תשובה, תן לי מחיר. לא רוצה לקום עם אור הבוקר באותו מקום, לא רוצה לדעת לאן החיים יקרו אותי היום, אותו הדבר היום ומחר מרגיש תקוע, תקוע. איך החיים אצלי תשים סוף לשבוע, שבוע. רוצה לדעת לאן פניי מועדות מרוב הדאגה, על מה יהיה איתי, אני שוכח לחיות. מוקף דלתות, מוקף בשאלות בלי תשובות. לכל אחד יש דרך, אבל לא כולם נמצאות. ועם הדרך היא שמחת חיים ואושר להולך בה. אין לי מה לחפש, אני כבר 20 שנה הולך בה. עברתי מדלת לדלת בתור ילד בסרט עם הרבה מזל. איך תרוץ אחרי הכתר שאתה עמוס בשלל? אנשים פיססו את העיקר, מעדיף לחיות בקטן ניכר. זה סתם שם תואר, דוגם בתואר הנשק. יש לי תואר בלתרוף ולהתחיל מאפס, לא מרגיש אפס. תמיד סוגר מעגל אבל פותח דלת. כל החיים קראו לי אפס, סתקו היום שווה שישה אפסים. אחרי שישה פספוסים פגעתי אחד, אני בפנים. מרי תמר כבר לא אחד שמנפנפים. אני ממשיך ללכת, אין לי דרך אחרת. בלי לדעת מה יהיה בעד יום או כל דקה במסרת. לא ישבתי בחיים בידיים שלובות, חוויתי תקוות אכזבות ואהבות מחוות. הצטיידתי לדרך בעצות מאנשים יקרים. חמוש בחוכמה וניסיון חיים למדתי. לבדוק את השטח, לשאוף לנצח, ואם אפסיד אני לא אפסיד את הלקח לבטח. ולכן אני מניח שכל מה שלימדו אותי חיים שום בית ספר לא יצליח. מביט אל העתיד, עיניים על הדרך. אבחר בשביל הנכון והפוך למלך.